סליחה? כן, בבקשה. תגידי, את מודעת למה שקורה בעסק שלך? מה? הפנסיה שלה זה העסק שלה. תנאי העסקה שלו זה גם העסק שלך. לא, הוא לא שלי, עובד קבלן. תתפלאי, גם עובדי הקבלן הם העסק שלך. ואם תחליטי שזה לא העסק שלך, יהיה לך עסק עם התמ"ת. משרד התמ"ת מגביר את האכיפה של חוקי העבודה. מעסיקים ומנהלים, שימרו על זכויות העובדים וימנעו מעיצומים כספיים ומכתבי אישום.